היי, אני מיכל מאמנות הסבון הטבעי, והיום הסרטון הראשון בסדרת הסרטונים מדבר על למה אתם בעצם רוצים לעבוד בדוכן. לפני שאתם רוצים לעבוד בדוכן, צריכים להבין למה אתם רוצים לעשות את זה והאם זה מתאים לכם. אז בואו נתחיל. סיבה ראשונה לעבוד בדוכן היא חשיפה. חשיפה שיכולה להיות מאוד מאוד גדולה להרבה אנשים בבת אחת. כשאתם עובדים בדוכן, אז הרבה אנשים יכולים להגיע, לצפות, לראות מה אתם עושים, לגעת, להריח, לנסות את המוצר שלכם. וזה מצוין, זה חשיפה שיכולה להביא לכם הרבה מאוד לקוחות פוטנציאליים לעסק. סיבה שנייה, חיסכון בשיווק. אם אתם עובדים בדוכן, אתם יכולים לחסוך בשיווק, כי אנשים יכולים להכיר את המקום לפני זה, יכולים לדעת שאם יש במקום הספציפי הזה אירועים קבועים בחגים, בשישי שבת, בעוד כל מיני אירועים שיכולים להיות במהלך השנה, ואז אתם בעצם יכולים לחסוך את השיווק, כי גם המארגנים בעצם מפרסמים את האירוע, וגם אנשים שכבר מכירים את האירוע עצמו, שהאירועים האלו הרבה פעמים חוזרים על עצמם מדי שבוע, מדי חודש, מדי שנה, באמת תלוי מה הנושא, אז אנשים יכולים לבוא וככה, יכולים לחסוך את השיווק. סיבה שלישית, חיסכון בזמן. אז אתם פשוט באים לדוכן, מסדרים אותו, ואנשים באים, אז זה יכול להיות גם אופציה, ואז אתם במקום בעצם להסתובב ולפרסם את עצמכם במהלך השבוע, בחנויות, לספר לאנשים ולהתרוצץ ולספר, אז אתם יכולים לחסוך בעצם את הזמן הזה, כי אתם עומדים בדוכן, אנשים יכולים פשוט לבוא אליכם. סיבה רביעית, להכיר את הלקוחות שלכם מקרוב. אז העולם הזה שהדיגיטלי, אז אנחנו, למי שיש חנות אינטרנטית, אז אנשים קונים ואתם שולחים אליהם, הרבה פעמים אתם לא דיברתם איתם, לא יודעים מי זה, לא מכירים אותם בכלל. אז דוכן יכול מאוד לעזור לכם להכיר את הלקוחות הפוטנציאליים שלכם וגם מדבר איתם ככה פנים מול פנים. סיבה חמישית, אז במקום, אז מי שיש לו חנות אינטרנטית, אז הוא שולח את המוצרים שלו בדואר, וזה עלויות משלוח על הלקוח בדרך כלל. אז מה שאנחנו בעצם עושים בדוכן, אנחנו יכולים להגיד לקוחות שלנו, בואו אלינו לדוכן, תחסכו את הדמי משלוח, וגם תנסו את המוצר לפני זה. וגם זה יוצר כזו סיטואציה שהיא מאוד שווה ללקוח שלכם. אז תודה שהייתם איתי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, מוזמנים לכתוב את השאלות שלכם, התגובות, ואני אענה.